רגע. היי, הקדמת. היי, איחרתי בשעה. מה הולך? בסדר, סליחה שלא ניקיתי פה. חשבתי שנצא. זה בסדר, הכי טוב בבית. כל תל אביב הפגנות. מה עם הריח של האקונומיקה? ואתה מנסה לחנוק אותי או משהו? נראה לי שאולי ניקה מקודם. וואלה. כן. הייתי בטוחה שניקית ממך בשבילי. מים? כן, תודה. אז בעצם גדלתם פה? כן. אני ואמא וההורים שלנו. את יודעת, עד שבתיכון בעצם עברנו לאשמורת. בית מדליק ביותר, באמת. אפשר? בבקשה. נראה כאילו היה פה מלא מקומות למחבואים. אתם משחקים פה הרבה, אה? האמת שכשהיינו ילדים שיחקנו די הרבה מחבואים, כן. פשוט אמא ממש טובה, אי אפשר לנצח אותה. לא, אבל בטוח היה לך איזה מחבוא סודי כזה, נו, עם מוח כמו שלך. לא באמת. תראי, זה בית די גדול, אבל אין פה באמת איפה להתחבא. אין לנו פה אפילו מחסן. וואלה. הייתי ממש שמחה לראות איך הבית הזה היה נראה פעם. כאילו, יש לך אלבומים או תמונות או משהו? יש, אבל הוא נראה בדיוק אותו הדבר. וואלה. כן. נראה כזה הכי משופץ. סתם כי ניקיתי פה. חשבתי ששאולי ניקה. אז בית שלכם ממש גרוע למחבואים? כן, תראי, הדבר שהכי קשה למצוא פה זה השירותים. כמו שאת כבר... יודעת. נועם. נועם, אני לא טוב במחבואים. היי, דריה. מה קורה, אלון? מה העניינים? חשבתי שאת לא בבית היום. אני לא, אנחנו בדיוק יוצאות. יוצאות? אין מלא הפגנות בחוץ? אני אחכה לך בחוץ. שמע, אלון, אתה חתיכת נסיך חמוד וחכם. אבל זה לא ילך בינינו. מצטערת. מה, רגע, נועם, זה משהו שאמרתי, למה לא... אני ממש חושב שאנחנו יכולים להתאים. אני ממש מצטערת אם אני נתתי לך איזה רושם לא נכון, אבל... אני מחפשת משהו שאין לך. מאיפה את יודעת? את לא מכירה אותי בכלל. תסמוך עליי. זה לא הולך.